מה קורה חברים? בסרטון שלהם אנחנו הולכים לקנות את ההצעות הכי שוות בשופ, אז יאללה בואו נתחיל. אז קודם כל אנחנו הולכים לקנות את סל כמובן, ועוד כמה דברים, אז נחזור אליכם עוד מעט. אגב תיכנסו למועדון, ומה שאני אקנה אותם, בואו נפתח סטארברוק, ואם אתם חושבים שיצא לי אגדי שימו לייק וסאב. אדיר, ואדיר, סבבה חברים. אז חברים זה מטורף, קניתי אצל 27 מתוך 27 בראולרים אדירים, אז יאללה, בואו נעבור לדבר הבא. אוקיי חברים, סגנו סיכה שזה נחמד, עוד סיכה, וחברים, אני אמור לקבל עוד משהו, זה חברים, סגנו מטבע. מטורף חברים, 16 מתוך 28, ועכשיו בואו קיבלנו את מורטיס המכני מטורף, ועכשיו יאללה בואו נעבור לפתוח סטארט-אפים של שדים ומלאכים. אני יודע שזה לא שווה אבל מה לעשות. בואו נקנה 15 כוכבים של שדים. יאללה עכשיו אני אעשה לכם מילוף מהיר חברים, אנחנו משיגים פה משהו נדיר, יאללה חברים, אנחנו משיגים פה משהו נדיר, וחברים, בואו נראה. לא מאמין, מורטיס, אשכרה, מורטיס, השד. אני בשוק, חברים, זה היה שווה את זה, בטירוף. בואו נעשה הצטיידות מיידית, אשכרה, תראו כמה סיכות ודברים כאלה, אומייגאד. אני עכשיו חושב שאני לא אשיג את זה משהו נדיר, אפילו שיש עוד סיכוי, חברים, וגם הנה. אז בינתיים קוקי הראפר תשאיר לכם שיר. אז הכלבים הכי פותחים סטארט-אפים ויוצא הכי דברים טובים. סטארט-אפים, הכלבים מוצאים את הדברים הכי טובים. יאללה בואו נוציא דברים. הדברים הכי טובים באים מהכלבים, ותראו שעכשיו יצא דברים טובים. חברים, 24 מתוך 24 וקיבלנו הנה כמה. חברים, עכשיו בואו נשחק עם צל. אני שם רדי ויאללה בואו נתחיל. יאללה. חברים, אני אלך כמובן, אבל אני אשחק את אוקיי, חברים. בוא. לא, אלפים עוז מפה. טוב, חברים, כרגע טופ 4. אני מקווה שנביא פה ווין. חברים, בואו ניצר שניהם. אז חברים, זה היה הסרטון היום, סרטון פשוט מטורף. קנינו את ההצעות הכי שוות בחיים, השגנו את מורטיס השד, וזה היה פשוט סרטון מטורף. תנו לייק, תנו סאב, ויאללה.